יותר תיאורטית להבין מה קורה פה. בשבוע הבא יהיה לכם שיעור מעשי על Deep Learning בשביל לפתור בעיות אמיתיות. תלמדו קצת על חבילת תוכנה שנקראת TensorFlow. זאת התוכנית. אז Deep Learning זה מושג שנולד ממחלקת היפותזות שמתוארת על ידי רשתות עמוקות, אבל בעצם הדרך שבה משתמשים בו זה יותר נכון לקרוא ל-Deep Learning Gradient Based Learning. אז אני אסביר מה זה Gradient Based Learning ואחר כך נפתור את זה ל-Deep Learning. אז נניח שיש לנו מחלקת היפותזות היא פרמטרית על ידי איזשהו וקטור תטא. זאת אומרת, כל היפותזה שאנחנו מסמנים אותה h underscore תטא היא פרדיקטור שלוקח x ונותן איזושהי פרדיקציה. אז בהינתן דוגמה x שיקוואי ובהינתן היפותזה h תטא שהיא פרמטרית על ידי הוקטור תטא, יש לנו loss function שאומר כמה טוב ההיפותזה h-theta מבצעת על הדוגמה x-y. ואת זה אנחנו מסמנים כפונקציית loss של theta בהינתן x-y. עכשיו, בהינתן theta, אנחנו עכשיו יכולים לחשוב על theta כמתאר את ההיפותזה, אז אנחנו יכולים לדבר על ה-true risk כפונקציה של theta ועל ה-empirical risk כפונקציה של theta. אז כרגיל, L sub D זה ה-loss function ביחס לדיסטריביושן D על הדוגמאות שלנו, זה התוחלת על פני בחירת XY לפי D של ה-loss של תטא על הדוגמה XY. זאת אומרת, אם אני בוחר דוגמה אקראית מהדיסטריביושן ואני מפעיל את ה-loss function שלי של פונקציה של תטא על הדוגמה XY, כמה רע זה יהיה, והתוחלת של הדבר הזה לפי D זה ה-true risk של תטא. לעומת זאת, ה-empirical risk של תטא, LS תטא, זה אותו דבר, רק במקום לקחת תוחלת לפי ה-distribution, אנחנו לוקחים ממוצע אמפירי לפי מדגם X1Y1, X2Y2, עד XMY של דוגמאות. אוקיי? עכשיו, מה שקורה ב-Gradient Based Learning זה שיש לנו הנחה אחת יחידה, והיא שהפונקציה L קטן, פונקציית הלוס שלנו, ניתן לגזור אותה ביחס לפרמטר תטא. זאת אומרת, יש לנו איזושהי דרך יעילה לחשב את הגרדיאנט של הפונקציה L תטא ביחס לתטא. זאת אומרת, בכל דוגמה אנחנו יכולים לגזור את ה-loss function ביחס לתטא. במידה ויש לנו את היכולת לגזור, אז כבר אנחנו מכירים אלגוריתם שיכול, אנחנו יכולים להשתמש בו בשביל למזער או את LD באופן ישיר או את LS, ולמדנו על האלגוריתם הזה. זה אלגוריתם סטוכסטי גרדיאנט דיסנט. מה עושה האלגוריתם הזה? הוא מתחיל עם איזשהו תטא התחלתי, אנחנו מסמנים את זה בתטא 0, ובכל איטרציה הוא מבצע איזשהו כלל עדכון. כלל העדכון אומר שאנחנו לוקחים את הערך הנוכחי של תטא, מפחיתים ממנו איזושהי גרסה scaled של הגרדיאנט של תטא הנוכחי על הדוגמה XY. ומי היא הדוגמה XY? הדוגמה XY היא איזושהי דוגמה מקרית, או שדגמנו אותה מהדיסטריביושן, או שדגמנו אותה מהמדגם, לא כל כך משנה כרגע, אבל זה כל מה שיש לעשות, ויש לנו אלגוריתם בשביל לשפר את תטא. ולמדנו על האלגוריתם הזה בשיעור שעבר. אבל בשיעור שעבר דיברנו על בעיות כמורות, אוקיי? עשינו בדיוק את הדבר הזה, אבל הייתה לנו הנחה נוספת. הייתה לנו הנחה שהפונקציה L היא פונקציה כמורה ביחס למשתנה תטא. אוקיי? ובעצם דרשנו עוד משהו, וגם כמורה וגם ליסט,
ותחת ההנחות האלה הראינו שאם נבצע סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, אז אנחנו בעצם נצליח ללמוד. וניתחנו כמה צעדי סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט צריך בשביל ללמוד. אבל כל זה, זה רק בשביל לתת גרנטי למה שאנחנו עושים. אם לא מעניין אותנו גרנטי, אם אנחנו רק רוצים שמשהו יעבוד, אז מבחינת האלגוריתם עצמו, את האלגוריתם עצמו אנחנו יכולים להריץ בכל מצב שבו אנחנו יכולים לחשב את הגרדיאנט של F. זאת אומרת, בשביל להריץ סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, טכנית, כל מה שאנחנו צריכים בדרך לחשב את הגרדיאנט של L לפי הפרמטרים של מחלקת ההיפותטית. בפרט, בבעיות לא כמורות, ותכף תראו שדיפ לרנינג זה בעיות לא כמורות, בבעיות לא כמורות, אולי אם נתחיל באיזושהי צורה טובה, אולי נעשה סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט ונגיע לאיזושהי נקודה טובה במרחב. אוקיי? כמובן שזה לא תמיד יהיה נכון, כי אם ניקח איזשהו דוגמה, אז נגיד שיש לי פונקציה חד-ממדית כזאת, ואני מתחיל בנקודה הזאת. אוקיי? אז מה יקרה כשנעשה גרדיאנט דיסנט על הפונקציה הזאת? אז אנחנו נתחיל לזוז ימינה, ונזוז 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 עד שנגיע לנקודה הזאת. מה יקרה כשנגיע לנקודה הזאת? מה הגרדיאנט בנקודה הזאת? אפס. ואז אנחנו הגענו לבעיה שנקראת מינימום לוקלי, נכון? אז בבעיות לא כמורות, והבעיה הזאת היא לא כמורה, קל להשתכנע שהיא לא כמורה, נכון? תזכרו בהגדרות שלנו של כמירות. אז בבעיות לא כמורות יכול להיות שאנחנו נגיע למינימה לוקלית, והאלגוריתם סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט יתכנס ויעצור, במובן שסטוכסטיק יכול לעצור, הוא ימשיך לג'עג'ע מסביב לנקודה הזאת, אבל הוא לא יגיע לנקודה שאנחנו באמת רוצים, לנקודה הזאת. אז זאת בעיה אחת שיכולה לקרות. הנה, אני כבר מראה לכם שכשאנחנו עושים סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט או גרדיאנט דיסנט בשביל בעיות לא כמורות, אז אנחנו יכולים לקבל תוצאות לא טובות. בעיה שנייה שיכולה לקרות, ייתכן שהפונקציה נראית ככה. אוקיי? אז אם הייתי מצייר את זה יפה, ותתעלמו מהקפיצות הקטנות שעשיתי, תניחו שיש פה שיפוע קטן, יורדים למטה, בסדר? אבל השיפוע הוא אקספוננציאלית קטן. אוקיי? מה קורה? אז אנחנו עכשיו רוצים לעשות סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, ואנחנו בבעיה, כי מה יהיה גודל הצעד שנלך בכיוון הגרדיאנט? אם נבחר גודל צעד איזשהו קבוע, אז אנחנו נתקדם לכיוון המינימום, אבל ייקח לנו זמן אקספוננציאלי להגיע למינימום, כי אנחנו נעשה צעדים קטנים, קטנים, קטנים. אוקיי? אם ניקח צעדים ענקיים, אז בקלות רבה אנחנו יכולים לקפוץ לצד השני, ובכלל לפספס כי יש פה איזשהו בור שהוא החלק שמעניין אותנו, אוקיי? אז זאת בעיה שאין פה בעיה של לוקל מינימום, נכון? יש פה רק מינימום אחד והוא גלובלי. יש פה בעיה של פלטנס, שהכל שטוח, העולם הוא שטוח, אנחנו לא יודעים לאן ללכת. יכולות להיות בעיות נוספות, למשל תחשבו על פונקציה שנראית ככה, שיש לה נקודת תפוקה. אז הנקודה הזו היא נקודה עוקה, נקודת עוקה. נקודת עוקה גם יכולה להיות בעייתית, בגלל שמה הגרדיאנט בנקודת עוקה? אפס. אז אנחנו נגיע לנקודת העוקה, ואז יכולים להתעקע שם עם גרדיאנט אפס. זאת אומרת, יש חיסרון לגרדיאנט, כי גרדיאנט מסתכל לוקלית על הפונקציה, נכון? הוא תכונה לוקלית של הפונקציה. לעומת זאת, הרבה פעמים, לוקלית הפונקציה נראית במינימום, אבל גלובלית היא רחוקה ממינימום, או בגלל שיש זה רק מינימה לוקלית, או בגלל שהפונקציה נורא נורא שטוחה, או בגלל שיש נקודה תוקף. אז יש כל מיני סיבות
שדברים יכולים להשתבש לנו. אבל למרות הפסימיזם הזה, אולי זה תביא להיות תיאורטיקנים, אולי במציאות דברים עובדים טוב. מה שאנחנו נראה בפועל, שבאיזשהו ארכיטקטורה של לוס פאנקשן כזה ומחלקת היפותזות, במקרה דיפ לרנינג ובדאטה אמיתי, הרבה פעמים הבעיות האלה לא קורות, ואנחנו עושים סטוכסטיק גרדיאנט דיסנט, למרות שאין לנו שום הבטחות תיאורטיות שהכל יהיה בסדר, אבל דברים מצליחים. מישהי רצתה לשאול שאלה. בבין כמורות זה לא יתכן. אם יש מינימום לוקלי, זה יכול להיתקע במינימום לוקלי. בגלל שאם תגיע לנקודת מינימום לוקלי, פה הגרדיאנט הוא אפס, אז האלגוריתם יעמוד. הוא לא יתקדם. כן, זה היה שמתמצי בגדול. אוקיי. אז מה שאני הולך עכשיו לעשות זה להגדיר לכם מה זה הדיפ לרנינג הזה, מה זה מחלקת ההיפותזות הזאת של דיפ לרנינג, איך אנחנו בעצם בונים שפה לתאר היפותזות, ומה אנחנו צריכים לזכור על ההיפותזות, אנחנו צריכים לזכור שיהיה אפשר לחשב להם גרדיאנט, בשביל שנוכל לעשות סטוכסטיק גרדיאנט. וזה כל דיפ לרנינג, זה שפה לתאר היפותזות ככה שבקלות ניתן לחשב להם את הגרדיאנט. ואחר כך סטוכסטיק גרדיאנט. אוקיי. אז בשביל להסביר מה זה הדיפ לרנינג הזה, הדרך המודרנית והכי אלגנטית להסביר את זה זה דרך מושג שנקרא גרף חישוב, computation graph, ואני אדגים אותו, הכי טוב להדגים אותו, על בעיה מאוד מאוד פשוטה, בעיה שכבר למדנו, ואפילו נעשה אותה עוד יותר פשוטה, נעשה אותה באחד מימד. אז הבעיה שאנחנו מדברים עליה היא computation graph לבעיית least squares חד-ממדית. מה זה בעיית least squares חד-ממדית? אז בואו נזכר במה זה least squares. ב-least squares אנחנו רוצים ללמוד פונקציה מ-R ל-R, כי זה חד-ממדי, מ-R ל-R, בסדר? והפונקציה זו היא ליניארית. אפילו עשיתי פה לגמרי פונקציה ליניארית ולא אפילו. זאת אומרת שיש לי input x, אוקיי? יש לי פרמטר שאני רוצה ללמוד w, בגלל שאני בחד מימד, אז הם שניהם סקלרים, אוקיי? הפרדיקציה שלי, p, היא פשוט w כפול x, אוקיי? ועכשיו אני רוצה ללמוד, אז אני מסתכל מה התשובה הנכונה, התשובה הנכונה זה y, אוקיי? זה גם משתנה ממשי. השארית, קוראים לה הרבה פעמים הרזידואל, R, זה הפער בין הפרדיקציה שלי לבין התשובה הנכונה, והלוס פאנקשן שלי הוא סקוויר לוס, הוא פשוט שארית בריבוע. זה אומר שאם אני אמרתי 2 והתשובה הנכונה היא חצי, אז כמה הלוס שלי? 1.5 בריבוע. יפה. אז מה שעשיתי פה זה תיארתי לכם את החישוב שעושים על דוגמה ספציפית XY בהינתן פרמטר W. את החישוב איך לחשב את הלוס פונקשן תיארתי על ידי גרף, אוקיי? הנודס בגרף הזה יש להם איזשהו שם, והם עושים איזו פעולה. למשל, יש נוד שהוא נוד אינפוט, שפשוט אומר, אוקיי, מפה נכנס לי אינפוט. יש נוד שהוא נוד וריאבל, זה אומר שפה יושב לי משתנה. ואז יש נוד שהוא נקרא נוד לינאר. מה עושה נוד לינאר? נוד לינאר מקבל שני קלטים, אוקיי? שהם מתוארים על ידי החיצים בגרף. אז הוא לוקח את שני האינפוטים שלו ומכפיל ביניהם. אוקיי? יש
node שעושה subtract, הוא לוקח שני קלטים, מקבל את שני הקלטים האלה ומפחית את השני מהראשון. בסדר? יש node שהוא node שעושה squared, הוא לוקח את הקלט שלו ומעלה אותו בריבוע. בסדר? אז אנחנו בונים nodes בגרף, שנקראים גם layers, שהם יחידות חישוב, הם פונקציות פשוטות, אוקיי? ואז על ידי הגרף הזה אנחנו מחברים לגו, מחברים יחידות פשוטות, זה מגדיל לי חישוב בסופו של דבר של מה שאני רוצה. אוקיי? למה אני עושה את זה בצורה כזאת? בגלל שאם היחידות שלי פשוטות וחיברתי אותן בגרף, ואני יודע לחשב את הנגזרת של כל יחידה אינדיבידואלית, כי היא פשוטה, אז מה שאני הולך להראות לכם עכשיו, זה שאני יכול לחשב את, את הנגזרת או את הגרדיאנט של הלוס המלא על ידי כלל השרשרת על הגרף. אז בואו ננסה להבין איך זה עובד. אז מה אנחנו רוצים? אנחנו מקבלים את הדוגמה XY, שני סקלרים בדוגמה הנוכחית, ואנחנו כותבים את הלוס פונקשן כפונקציה של הווריאבל שלנו, שאותו אנחנו רוצים ללמוד, שאנחנו קוראים לו W. בסדר? אז LW, הלוס של W, בעצם היה צריך להיות פה נקודת פסיק XY, זה מה שכתבנו מקודם, נכון? אבל עכשיו אני מקבע את ה-XY, ה-XY קבועים, ואני רוצה לגזור את W בהינתן ה-XY והקבועים, כי זה מה שאנחנו צריכים לסטוכסטי גרדיאנט דסנט, לכן אני עושה את זה. אז אני מקבע את XY ורוצה להסתכל על הלוס כפונקציה של W. אז אם אני חוזר לציור אחורה של גרף החישוב שלי, אני רואה ש-LW ניתן לכתוב אותו כהרכבה של שלוש פונקציות. אוקיי? איזה פונקציות? קודם כל, הפונקציה squared, בסדר? פונקציה squared מורכבת על הפונקציה subtract, בסדר? ועכשיו, בגלל שקיבלתי את y, אני חושב על subtract כפונקציה רק של משתנה אחד, רק של p, ו-y הוא לצורך העניין עכשיו קבוע, בסדר? אז יש לי פונקציה מ-r ל-rs, פונקציה מ-r ל-r, R, בסדר? ופונקציה נוספת מ-R ל-RP, שהיא פונקציה שעושה W כפול X, עוד פעם, קיבלתי את X, אז אני חושב עליה כפונקציה קבועה. בסדר? זאת אומרת, אני מקבל שבשביל לחשב את L של W, אני צריך להרכיב את S על R של P של W. או בנוטציה של הרכבת פונקציות, S מורכב על RY, מורכב על PX, כל זה פונקציה של W. בסדר? למה עשיתי את זה? כי עכשיו אני יכול להשתמש בכלל השרשרת. בואו נשתמש בכלל השרשרת בשני שלבים. בהתחלה נחשוב על ההרכבה של S, ההרכבה של S על יחידה אחת RYPX. אז לפי כלל השרשרת, אם אנחנו רוצים לחשב את הנגזרת של זה, אז קודם כל אני מחשב את הנגזרת של S בארגומנט שלה שהוא R של P של W, וזה מוכפל בנגזרת של R מורכב על P ב-W, כן? זהו כלל השרשרת על סקלארי שלמדתם בגן חובה בערך, אוקיי? יפה, עכשיו ניקח את הדבר הזה ונפעיל אותו שוב. אוקיי? נפעיל שוב כלל השרשרת. אז שוב, R מורכב על P, אז הנגזרת של R בארגומנט P כפול הנגזרת של P'. בסדר? מה קיבלתי? קיבלתי ביטוי לנגזרת. מה יפה בביטוי לנגזרת הזה? שהוא ביטוי כזה רקורסיבי, שאנחנו יכולים לחשב אותו אלגוריתמית לכל גרף באופן גנרי. אוקיי? והדרך לחשב את כלל השרשרת לכל גרף בצורה גנרית זה אלגוריתם שנקרא Back Propagation. זה אלגוריתם שמחשב את הנגזרת לפי כלל השרשרת על ידי שני מעברים על הגרף. מעבר אחד על הגרף שנקרא
שנקרא מעבר forward, ומעבר שני על הגרף שנקרא backward, ותכף נראה איך זה עובד. ה-forward וה-backward הזה מממש לי את החישוב של כלל השרשרת לכל גרף. בסדר? אז עכשיו בוא נסביר את שני השלבים האלה ונראה איך זה מחשב בדיוק את מה שאנחנו רוצים, את ה-forward ואת ה-backward. אז מה זה ה-forward? ה-forward, נתתי לכם פה סודוקוד, זה לולאה. המקרן לא מראה לכם, העיגולים פה, יש בתוכם מספרים, 0, 1, 2, 3, 4 ו-5, אוקיי? מה שהמספרים האלה עושים, המספרים האלה הם מיון טופולוגי של הגרף. מה זה אומר? אני רוצה לסדר את הנודס בגרף בצורה כזאת שכל קש, שכל נוד שנמצא בגרף הוא לא מקבל קשתות מנוד שנמצאים אחריו בגרף. אוקיי? מה אני צריך בשביל שאני אהיה מסוגל לבצע את המיון הטופולוגי הזה? שלא יהיו מעגלים בגרף, נכון? אם יש מעגלים, אז אני לא אוכל. אז אני דורש שהגרף שלי יהיה גרף מכוון ולא מעגלים. בסדר? אז זו דרישה אחת. וברגע שיש לי גרף מכוון ללא מעגלים, איך אנחנו עושים מיון טופולוגי שלו? ב-0, נכון? מפעילים חיפוש לרוחב על הגרף. בסדר? אז אנחנו בקלות יכולים כבר לחשוב שהגרף ממויין לי לפי חיפוש לרוחב, אוקיי? ויש לי עליו סדר. אז אני כבר סידרתי לכם אותו באיזושהי דרך בחיפוש לרוחב. עכשיו אנחנו מסתכלים על תהליך הפורוורד, וזה הלולאה הזו. אני עובר על ה-layers. שוב, layers זה פשוט ה-nodes של הגרף, אוקיי? ה-layers זה ה-nodes של הגרף. אני עובר עליהם לפי הסדר, איזה סדר? הסדר של המיון הטופולוגי, ולכל layer אני קובע מה יהיה ה-output שלו, בסדר? אז layer T, ה-output שלו, שווה ל-layer T function, זאת אומרת כל layer הוא, תחשבו על זה מבחינת סודוקוד, הוא כאילו פוינטר למה היחידה הזו עושה. אז היחידה הזו, הפונקציה שהיא עושה היא הפונקציה הלינארית. היחידה הזו, הפונקציה שהיא עושה זה variable, אוקיי? אז יש איזו פונקציה שהלייר מממש, אז אני הולך אליה ומפעיל אותה על מה? הלייר T input. לייר T input זה list, זה רשימה של כל האינפוטים של הלייר. אז למשל, אם אני רוצה שאני אגיע ב-0, 1, 2, זה יהיה טריוויאלי כי האינפוטים הם ריקים, נכון? אין להם אינפוטים, אז הם יחזירו כאוטפוט פשוט את עצמם, הפונקציה שלהם, הם לא מצפים לאינפוט והיא מחזירה את מה שיש בתוכם, אז נגיד, הלייר הזה יחזיר פשוט את הvalue של y, כי מישהו הכניס את זה בתור אינפוט. מתחיל להיות מעניין פה, אוקיי? הלינאר לייר, אז האוטפוט שהוא יוציא החוצה, הvalue של t, בסדר? מה הוא יהיה? הוא יהיה הפונקציה לינאר, על שני הקלטים. מה זה שני הקלטים? זה נכנס אליו W, ו-X נכנס אליו. בסדר? אז הוא ייקח את שני הקלטים שלו, יכפיל אותם, ויגיד, יכריז, זה האוטפוט שלי. אוקיי? וככה ממשיכים להתקדם ב-layers עד שמגיעים לסוף הגרף. אוקיי? זה תהליך ה-forward. בסוף תהליך ה-forward, מה קיבלנו ביד, ב-layer האחרון? את ה-loss function, את הפונקציה הסופית שלנו, שיהיה loss function, בסדר? אז forward הוא בעצם מראה גם איך לממש את הפרדיקציה של הפונקציה עד לרמת ה-loss, בסדר? כן, אני מקווה.
מקבע X ו-Y ספציפיים. אז לפני, אני עכשיו נזכור מה אנחנו רוצים לעשות. מישהו נותן לי X ו-Y, ומה אני צריך בסוף לעשות? אני בדיוק, בשביל האלגוריתם אני צריך לחשב בסופו של דבר את הגרדיאנט של L, לפי כל הווריאבל שיש לי שאני מסמן את זה בתטא, כשנתון לי, ולכן נקודה פסיק, נתון לי ה-X וה-Y. בסדר? זאת המטרה שלי. אז עכשיו עוד לא חישבנו את הגרדיאנט, אבל את הלוס, המעבר forward מחשב לי כבר את הלוס. בסדר? ה-forward ברור, אני אקבל את זה כהסכמה. backward. עכשיו, מה אנחנו עושים ב-backward? אנחנו נלך עכשיו מהסוף להתחלה, ונחשב את הגרדיאנט ביחס למשתנים שלנו. בדוגמה הספציפית הזאת, יש לנו משתנה יחיד שהוא דאבל. בסדר? כל המשתנים שלנו הם בעצם מספר 1, W. אז מה אני רוצה? אני רוצה לגזור את L לפי W. אז נזכר בשלב הראשון של כלל השרשרת, מה זה ה-loss function שלנו? ה-loss function שלנו זה הפונקציה לעשות R בריבוע, שעכשיו R הוא פונקציה של W דרך כל הגרף, אוקיי? אז נפעיל כלל השרשרת, אז זה אומר קודם כל נגזור את... את S, את הפונקציה הריבועית, נגזור אותה על האינפוט שלה. מה זה האינפוט שלה? האינפוט שלה זה מה שנכנס, ומה שנכנס אליה ומה שיצא פה. בפורוורד חישבנו את כל הדברים האלה, כל האוטפוטים של כל הליירות בגרף. אז אנחנו יודעים מה נכנס פה, בסדר? כפול הנגזרת, כבר פתחתי לכם, היינו צריכים את הנגזרת פה, אבל יש בסוף את הכלל השרשרת, שגם אותה פתחנו לנגזרת של זה על מה שנכנס אליה, שאותו אנחנו גם יודעים, כפול בסוף הנגזרת של זה על W. זה מה שיצא לנו בכלל השרשרת, שהפעלנו אותו רקורסיבי. אז מה נעשה עכשיו? אנחנו נגיד לכל לייר, נגיד שיש לו דלתא, דלתא יסמן לנו את הנגזרת, ונגיד, אוקיי, הדלתא בהתחלה הוא 1, זה הנגזרת של הלייר האחרון, ואז נלך מהסוף להתחלה, ולכל נוד נסתכל על האינפוטים שלו, אוקיי? אז אנחנו עכשיו בנוד הזה, בתחילת הלולאה, אנחנו מסתכלים על האינפוט שלו, שזה, יש לו אינפוט 1, אוקיי? ואנחנו אומרים שהדלתא שלו זה הדלתא של ה... נוד הזה, כפול, אנחנו צריכים לחשב את הדריבטיב של הפונקציה שהוא מממש, כן? איפה? באינפוטים. בסדר? כן? אנליטית. בוא נגיד שהליירס שלנו הם פשוטים ואנחנו יודעים לחשב. למשל, נסתכל פה, אז הדלתא פה הדלתא היה, איזה דלתא עקומה יצא לי. אז הדלתא היה 1. עכשיו מה אנחנו עושים פה? אנחנו מסתכלים על הקוד, אנחנו רוצים עכשיו לקבוע את הדלתא של הנוד הזה. בסדר? אז אנחנו לוקחים את הדלתא של האבא שלו, של הבן שלו, אוקיי? שהוא 1. ומכפילים אותו ב-Layer T derivative, זה מה הדריבטיב של הפונקציה שיש פה. מה הפונקציה שיש פה? Squared. מה הדריבטיב של Squared? פעמיים כפול הארגומנט, נכון? אז פעמיים כפול הארגומנט. מה הארגומנט? זה בדיוק R, נכון? אוקיי? אז עכשיו, כשאני נמצא ועושה את הדבר הזה, את R אני יודע כי חישבתי אותו בפורוורד, נכון? אז עכשיו קבעתי את הדלתא גם של הלייר הזה. בסדר? וזה עכשיו מספר, נכון? כי את R אני יודע, כבר שמרתי אותו בפורוורד.
אני הולך, ממשיך ללכת אחורה, אז עכשיו אני עושה את הלולאה עבור T שווה 4. בסדר? עבור T שווה 4, אני מסתכל עוד פעם על כל האינפוטים שלו. האינפוטים שלו הם 1 ו-3. בסדר? על 1, פה אין פי הפוע של נגזרת, אז זה לא מעניין אותי, כי זה לא תלוי כבר ב-W, אז זה לא אכפת לי. ועל 3, שוב, מה אני אומר שדלתא שווה? קודם כל, ה-Layers T דלתא של האבא, שהוא מ-R, אותו אני כבר יודע כי חשבתי מקודם, כפול הנגזרת של האבא, אוקיי? ועכשיו אתם רואים לפי הפרמטר שמתאים לאינפוט, זאת אומרת לפי הפרמטר הזה, זאת אומרת הפרמטר הזה הוא P, הנגזרת של האבא לפי P. מה זה הנגזרת של האבא לפי P? 1, נכון? כפול 1. אוקיי? עכשיו, אם אני אלך ללייר הבא, בסדר? עכשיו אני רוצה ש-T יהיה שווה 3, בסדר? אז הדלתא שנכנס לפה לתוך הווריאבל, הוא שווה האבא, שהוא שוב 2R, כפול הנגזרת של הלינאר לייר הזה לפי האינפוט W. אז מה הנגזרת של P לפי W? X. אז כפול X. אז מה קיבלתי שהנגזרת של ה-Loss Function לי, ה-Loss Function שלי, יצא 2RX. וזה באמת נכון, כי מה ה-Loss Function שלי? מה זה L של W? הוא שווה ל-X. מה הנגזרת של הדבר הזה לפי W? נגזור בחלקים, קודם שני XW פחות Y, אבל XW פחות Y זה בדיוק R, נכון? כפול הנגזרת הפנימית של X, שני RX. בסדר? אז Backpropagation זה פשוט אלגוריתם נורא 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 פשוט לחשב את כלל השרשרת שאנחנו יוצרים פונקציה על ידי גרף מכוון ללא מעגלים, כאשר אנחנו יודעים לחשב אנליטית את הנגזרת של כל לייר בגרף, של כל נוד בגרף. בסדר? כן. מה זאת אומרת, מה הוא אומר לי? זה שאנחנו מגדירים נגזרת של פונקציה שיש לה כמה משתנים, אוקיי? ונגיד הפונקציה הזו, R, היא פונקציה של שני משתנים, P ו-Y. אם אני רוצה להגיד מה הנגזרת שלה, אז הפרמטר הראשון זה לפי מי, לפי האם הפרמטר הראשון או לפי הפרמטר השני, אוקיי? והדבר השני שאנחנו צריכים זה באיזה נקודה, נכון? באיזה נקודה אני לוקח את הנגזרת? אז באיזה נקודה? הערתי אינפוט, באינפוטים שנכנסים אליה. לא הבנתי שוב. אז לייר T דריבטיב, זה את שואלת? זה פונקציה שהיא תלויה בלייר. אז הדריבטיב של הסאבטרקט לייר זה ביחס למשתנה הראשון 1 וביחס למשתנה השני מינוס 1. זה פונקציה של מה הלייר הזה עושה. בסדר? כן. בשכבות שאין בהן אינפוט, מה זה אומר שכבות שאין בהן אינפוט? בשכבה
בשכבה של variable and input. בשכבה הזאת, האלגוריתם לא עובד על השכבה הזאת, הוא לא מחשב את ה... את ה הוא לא ממשיך הלאה, כי אין לאן להמשיך הלאה. לא צריך להיות מחשב כלום. אתה לא רוצה לחשב דברים מיותרים, נכון? אוקיי. אז נודים בקומפיוטיישן גרף נקראים layers, כמו שכבר השתמשתי בנוטציה הזאת. כל layer הוא פונקציה גזירה פשוטה, שיכולה להיות של כמה משתנים. אוקיי? אז בואו נסתכל עכשיו על כל מיני layers פופולריים שמשתמשים ב-deep learning. אז layer אחד הוא layer affinity. אנחנו ראינו את המקרה הכי פשוט שלו, שבו יש לנו בעצם הכל חד-ממדי, והאוטפוט של הלייר הוא פשוט W כפול X, ש-W ו-X הם שני סקלרים, זה מה שעשינו בדוגמה עכשיו. אבל באופן כללי יותר, ברב מימד, אנחנו יכולים להגיד שהאינפוט ללייר זה שתי מטריצות, המטריצה W, המטריצה X ווקטור B, בסדר? זה האינפוטים ללייר הפיני, אוקיי? ש-W זה מטריצה M על N, X זה מטריצה N על C, ו-B זה מטריצה M ממדית, בסדר? אז עכשיו, מה יהיה ה-output? ה-output יהיה מטריצה, אוקיי? בגודל M על C, שהיא פשוט להכפיל את המטריצה W ב-X, זה נותן לי מטריצה M על C, ולהכפיל את הוקטור העומד B, בווקטור אחד עם סוחב אחד, שזה גם נותן לי מטריצה NLC. בסדר? אז זה ה-layer affinity. אני נקרא ה-layer affinity. בספרות של Deep Learning, הרבה פעמים קוראים ל-layer הזה fully connected layer. והסיבה היא שאם אתם חושבים על ה... אם אתם חושבים בצורה ציורית על ה-layer הזה כיש... x יהיה נגיד וקטור 3 ממדי, והאוטפוט יהיה וקטור 2 ממדי, אז אנחנו בעצם מחברים כל x באינפוט לכל o באוטפוט, והקשתות האלה יש עליהן משקלות, והמשקלות האלה הן בדיוק הדברים שנמצאים על המטריצה W, נכון? אם אנחנו רוצים לעשות טרנספורמציה ליניארית מ-R3 ל-R2, טרנספורמציה ליניארית מ-R3 ל-R2, אז איך אנחנו מבטאים אותה? על ידי מטריצה עם שתי שורות ושלוש עמודות. אם אנחנו רוצים לעשות טרנספורמציה אפינית מ-R3 ל-R2, אנחנו צריכים את המטריצה עם שתי שורות ושלוש עמודות, וגם וקטור עם שתי קומפוננטות. אוקיי? אז זה נקרא הרבה פעמים fully connected, כי כאילו חיברנו כל input לכל output. בסדר? אז פה לקחתי דוגמה של ש-X הוא וקטור, זאת אומרת הוא מטריצה 3 על 1. בסדר? התשובה במקרים האלה, אין שום, זה בחירתך, זה המודלינג. זאת אומרת, אתה, כשאתה מתכנן Deep Learning Algorithm, אתה בעצם מתכנן איך יראה הגרף החישוב ומה יעשה כל נוד בגרף החישוב. אם בא לך לשים B יחיד לכל היחידות, תשים. אני מראה את הדברים הסטנדרטיים, אבל כל וריאנט של זה, כל עוד זה נכנס במסגרת הכללית שאתה יודע לחשב את ה... נגזרת של הפונקציה שיש בגרף החישוב שלך, והגרף החישוב שלך הוא ללא מעגלים, מה שהראינו יעבוד. בסדר? אוקיי, דוגמה נוספת, ליר אונארי. ליר אונארי זה אומר שהוא לוקח כל אינפוט
איבר איבר, אז אם יש לי הרבה אינדקסים לאוטפוטים והרבה אינדקסים לאינפוטים, אז אני לוקח איבר איבר ומפעיל איזה פונקציה סקלרית מ-R ל-R. זאת אומרת, אני מבצע איזושהי פונקציה על כל, על כל אחד מהקומפוננטות של הוקטור אינפוט, מבצע בדיוק את אותה פונקציה, וזה מה שיוצא לאוטפוט. מי הם הלארים האונרים הפופולריים, לאר סיגמואידי, שמתואר על ידי הפונקציה 1 ועוד e במינוס x במינוס 1, זה הפונקציה שנראית ככה, בסדר? לאר שנקרא ReLU, Rectified Linear Union, שהוא מבוטא על ידי הפונקציה מקסימום בין 0 ל-x, שהפונקציה הזאת היא נראית ככה, נכון? כל x שלילי אנחנו מקבלים 0, וכ-x חיובי אנחנו מקבלים את x עצמו, בסדר? עכשיו הפונקציה הזו, מקסימום בין 0 ל-x היא לא גזירה, נכון? ואמרתי שאני צריך שכל הפונקציות יהיו גזירות. אז מה עושים? סאב גרדיאנט, בדיוק. אז אנחנו לא פוחדים מנקודות, מחוסר גזירות בנקודה בודדת. בסדר? אם יש לי חוסר גזירות בנקודה בודדת, אני פשוט לוקח סאב גרדיאנט. זאת אומרת, כשאני מגיע לאפס, אני לוקח מה שבא לי בין אפס לאחד. זה באופן ספציפי, כמו. אז אם יש לך משהו שהוא לוקלית, כמו, תשתמש בסאב גרדיאנט. כאילו, תסתכל, רק הנקודה סביב, רק אפס היא לא גזירה. תסתכל על הפונקציה, נגיד שהפונקציה הייתה נראית ככה, אז היא לא כמורה. נכון? אבל היא כן כמורה לוקלית פה, אתה יכול להסתכל על סאב גרדיאנט. ושם תסתכל על הסופר גרדיאנט, שזה בדיוק ההפך מסאב גרדיאנט, זה פונקציות קעורות. לייר בינארי, הוא מקבל שני אינפוטים, וקטור X ווקטור Y, ויש איזו פונקציה מ-R2 ל-R שעובדת על כל סוג קומפוננטה קומפוננטה, למשל דוגמה ללייר שהוא בינארי, דוגמה ללייר שהוא בינארי שראינו מקודם, הוא לא בינארי, כי עשינו, אם אתה עושה פה איבר איבר, אבל כאילו סאבטראקט זה משהו שאתה צודק, גם W כפול X איבר איבר, אבל דוגמה יותר קלאסית זה פשוט להפחית. אז אתה לוקח אינפוט אחד, מפחית אותו מהאינפוט השני, בסדר? או מחבר אותו, או מכפיל איבר איבר, בסדר? לינארי אנחנו בדרך כלל מדברים על מכפילת מטריצות, לא מכפילת איבר איבר, אוקיי? אז addition, hinge loss, הנה מכפלה איבר איבר, 1 פחות x i y i, כל זה hinge, זה layer בינארי. logistic loss, בדרך כלל הלוסים שלנו יהיו layerים בינאריים, כי הם יקבלו פרדיקציה ולייבל והם יחזירו לו. כל זה הכל מכניקה פשוטה. המסר המרכזי זה שעל ידי גרף חישוב אנחנו יכולים ליצור פונקציות מאוד מורכבות, למשל ראינו את הפונקציית ל-square, אבל אתם יכולים לדמיין לעצמכם שנוכל לעשות יותר ויותר ויותר בלגן ולסבך את הפונקציה, אבל אנחנו מקבלים פונקציה מאוד מאוד מסובכת מתוך building blocks, מתוך יחידות שהן מאוד מאוד פשוטות, אוקיי? זה הרעיון של Deep Learning, ובעצם Deep Learning זה לגו, אוקיי? אנחנו לוקחים אבני בניין פשוטות ובונים חללית מפוארת מתוך אבני בניין פשוטות. בסדר? זה מה שקורה פה. אוקיי. אני אמשיך עוד קצת ואז נצא להפסקה. בסדר? או שאתם לא יכולים עוד לסבול יותר. אוקיי, הפסקה.